אנחנו נודדים לפולין, עיר שמדינה, סליחה, שההיסטוריה היהודית שלה ידעה לא מעט עליות, אבל גם לא מעט מורדות, לרגעים מאוד מרגשים מהשבוע האחרון בעיר קטוביץ, מי שמכיר, לא רחוקה מקרקוב, על פתיחה של בית מדרש, של בית כנסת, לטובת סטודנטים ישראלים שלומדים באוניברסיטה המקומית, לעילוי נשמת חלל יונתן יוני מלכה, שריונר, בן 23, מגור בבאר שבע, שנפל בקרב ברצועת עזה בתחילת חודש דצמבר. אנחנו יכולים לראות את התמונות מהטקס הזה שהתנהל שם בקטוביץ. הגיעה המשפחה שלו, של יונתן, הוריו, אחיו, הוא היה חלק משלישייה, אני גם התחברתי לזה כי גם אני חלק משלישייה, ואני יכול אולי להבין את עוצמת הקשר, אבל הם הגיעו לשם, לטקס הזה, לפתיחת בית המדרש, בית הכנסת שם בקטוביץ. אפשר גם לראות איך הם מסתובבים שם עם ספרי התורה, מניחים את הפרוכת בהתרגשות רבה. בית המדרש נקרא על שמו, בשם קשת יונתן, והוא הגיע גם במהלך שמלווה את הצמיחה המחודשת של לא מעט קהילות יהודיות בפולין כולה. תכף ניגע בזה, אבל נתייחס קודם למה שקרה שם בקטוביץ. אנחנו מדברים על כ-80 סטודנטים וסטודנטיות שלומדים שם והצטרפו לאיזושהי קהילה שנבנתה בשנים האחרונות סביב תפילות משותפות, אירועים משותפים. לא מעט מהם לומדים רפואה, רפואת שיניים, והם חיפשו את הבית הזה, את הקבוצה הזו שתיתן קצת תחושה של בית. והקבוצה הזו נוצרה בתקופה שהייתה מאתגרת גם לעם ישראל. אם אנחנו זוכרים את התקופה הזו של הפילוג לפני השבעה באוקטובר, את הוויכוחים סביב הרפורמה, הוויכוחים אחרים, וחברי הקהילה הזו, הסטודנטים, מספרים על השיפט הזה, על המעבר בין ויכוחים מאוד מאוד ערים סביב שולחן השבת לפני השבעה באוקטובר לבין תחושת האחדות שמלווה את הקהילה מאז. כמובן לא רק אחדות אלא גם דאגה, יש כאלו שגם חזרו לארץ למילואים וגם עוד כל מיני דברים. וזה גם הסיפור של יונתן מלכה שמלווה את ההקמה של בית המדרש הזה. הם מספרים חלק מחברי הקהילה שנכחו, ששמעו את ההספד של הוריו, על כמה שהאחדות הייתה חשובה לו ועל כמה שהיה חשוב לו לראות שאנשים מסתדרים אחד עם השני וחברים האחד של השני. ולכן בין היתר בית המדרש הזה נקרא שם על שמו במעמד המשפחה. גם הרב הראשי של פולין ומרדכי שודריך מדבר, והוא באמת אומר את מה שגם אנחנו אומרים, שיהדות פולין ראתה לצערנו בעשרות השנים האחרונות, מן הסתם בעיקר בשואה, בשנים שקדמו לה, השמדה די שיטתית של בתי כנסת, של מוסדות יהודיים, השמדה גם כמובן של בני הקהילה המקומית, ובעיקר הקהילה ניצבה בצבעים של חורבן. ומה שאנחנו רואים בשנים האלו, כמובן לא חוזרים למספרים שהיו בתקופה ההיא, אנחנו גם לא רוצים לחזור למספרים האלו, אבל כן רואים איזושהי תופעה מעניינת של צמיחה, בין אם זה בערים כמו קטוביץ, ורשה, שמגיעים אליהם סטודנטים ישראלים ללמוד, לוורשה גם מגיעים לא מעט עובדים לרילוקיישן, לתעשיית ההייטק, לתעשיות נוספות שמצליחים ליצור לעצמם קהילות. ואם זה בקרקוב, שגם העיר הזו שביקרתי בה לא מזמן, חווה איזושהי תסיסה של היהדות בעקבות הגעה של פליטים מאוקראינה. ואלו התמונות המרגשות מפולין, בועז.